מה זה פוטו ג'ולי? זה בעצם צלמנייה אנלוגית שמנסה להחזיר את טקסו ומעמדו של הצילום למה שהוא היה פעם במובן של לעלות לרגל לצלם. בעולם של היום, עם כל המיידיות שבאייפונים, המעמד של צילום משפחתי וצילום קבוצתי מאוד מאוד ירד. אבל יש משהו בטקסיות הזאת של להתלבש, לבחור רקע שעליו מצטלמים, לדעת, וואו, עוד שבוע אני הולך להיפגש כאן עם 20 איש מהמשפחה שלי, ואנחנו הולכים לייצר איזשהו טקס שלנו ביחד. אחת, שתיים, שלוש. ייי. הרבה פעמים יוצא שאנשים באים לחגוג משהו. יום הולדת 70 לסבתא, יום נישואים, כל מיני נקודות ציון בחיים שלהם, ונותן להם הזדמנות לבוא ולהתכנס, כולם. We're all together and it's an occasion. Everybody gets ready, everybody got dressed up. It's very important. And when you look back on it and you see the photographs, you realize. עובדות עם מצלמת הזלבלט, מצלמה בפורמט בינוני, 6x6, משתמשות בסרטי קודק, פורטרה 160, ובאמת האופי של התמונה, הפיל הזה, כאילו בא לי להגיד הריח, למרות שכאילו אי אפשר להריח את זה, אז הוא כזה מפעם, והוא משהו אחר, באמת כאילו מיוחד.